ואנחנו נוסעים בטנדר עם הג'יפים, שישה ביחד, כולנו יודה יודה ל, וקטי קטי ל, ו... מואנה ל, ו... שרה שרה ל, וחנה ל, חנה ל, איך זה התבלבלה, ויש לה ילד ילד, דו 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 ל, בלי צעירי לידה. בלי צירי לידה, וחנה להתבלבלה, איך יש לה לה, היי! כולנו שמחים, כולנו אוהבים, הגשם גשמי ברכה, הגיעו גם לתאילנד, ויש לנו... מצאתי אותו, דודו, מתחת העץ, הוא היה בתוך הקופסה, הבאתי אותו הביתה, היה, גידלתי אותו, יפה מאוד, הוא נורא מחונק, ילד טוב, כנרת, וזהו סוף החדשות. ואני גדלתי לבית טוב, עם כמה אחים ואחיות, כמה? שש אחים ואחיות. וואלה, משפחה מרובת, ילדים, ויודה יודה לה, יודה יודה לה. קטי קטי לה, שמותי לה לה לה, מחכה לך בארץ, ואמר לך מי זה דודו לה, האם דודו לה התחיל איתך, אמר לו קטי לה, לא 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 לא, דודו דודו לה, יש לו אישה אחת, אבל הוא המלאך של כל הנשים, ואם יש גם גברים, הם צריכים להיות לידי בוי, ואם גוררת, אז הוא שומר גם עליהם, ויודה יודה לה, חנה חנה לה, שרה שרה לה, שמזמינה את דודו לה, כבש, כבש עם כל זקני הדת, הדרוזים, ואני אספר להם על הגלגולים, והם יספרו לי גם על הגלגולים, ונתגלגל כולנו בגלגולים, לא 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 על מיטה, רק בגלגולים, ויודה יודה לה, יודה יודה לה, דודו דודו לה, שללי לה.